משפחות שכולות יקרות, מנהלת קריית החינוך אורט עפולה, הגברת דינה ולדמן, מנהלים, מורים ותלמידים יקרים. אחי חזר מן השדה בבגד אפור, ואני חששתי שמא חלומי ייבדה, והתחלתי מיד את פצעיו לסתור, ואחי שותק. ואז התארתי את הצרור והוצאתי חפציו, זכר אחר זכר. הידד אחי, אחי הגיבור, הנה מצאתי אותותיך. הידד אחי, אחי הגיבור, אשיר גאווה לשמך. ואחי שותק, ודמו מן האדמה זו. יום הזיכרון מאחד ומחבר בין כל חלקי העם ומעורר לחשבון נפש אישי ולאומי. חשבון נפש בו עומדת שאלה מרכזית אחת והיא: האם אנו כעם, כמדינה, כחברה, ראויים לקורבנם של הנופלים חללי מערכות ישראל, שחזרו אלינו מן השדה בבגד אפור ודמם זועק אלינו מן האדמה? אחיי ואחיותיי בני משפחת השכול, התכנסנו כאן כדי לחבק אתכם ולבכות יחד איתכם את אובדנכם, אובדן של חיים צעירים ותוססים שאהבו את הארץ, העם והמשפחה, ויצאו בלב שלם להגן על הארץ המובטחת, ולצערנו לא שבו ממשימתם. כדי שנהיה ראויים לקורבנם של גיבורי התהילה, עלינו להתחייב לטפח את האחדות, הסבלנות והסובלנות זה כלפי זה, להתחייב לעשות את החברה בה אנו חיים לחברת מופת לאורם של הנופלים. תלמידים יקרים, לפני 5 שנים הכרזתי על מיזם הזיכרון בקרב תלמידי בתי הספר בעיר. המיזם קורם עור וגידים, ואתם תלמידי התיכון מגיעים לבית יד לבנים ליום של לימוד ומימוש הזיכרון, יום בו אתם לומדים את מורשת צה"ל ומורשת הנופלים, ושיאו במפגש עם ההורים השכולים המספרים על ילדותם, אהבותיהם, תקוותיהם, תחביביהם, חבריהם וחברותיהם, על שירותם הצבאי ונפילתם של יקיריהם, ועל דרך ההתמודדות עם השכול בכל יום ובכל רגע. בכך אנו מעלים את ערך הזיכרון למדרגת עדות חיה, דרכם מועברים עוז הרוח, הנחישות ומסירות הנפש של גיבורנו. כי הזיכרון שאנו מעוניינים בו אינו זיכרון של תמונה קפואה ודוממת הנתונה באלבום, אלא זיכרון חי ומשפיע. השנה עמד מיזם הזיכרון בסימן נבואתו של הנביא הושע: וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ והשכבתים לבטח. ובו הציפייה לשלום ושלווה. בחרנו בו כי אנו מבקשים לחנך אתכם לשלום ולא למלחמה, וגם אם הדרך אליו אינה קלה ואינה קצרה ומחירו גבוה, יש בנו אמונה כי השלום בו יבוא. אני מתחייב כי מיזם הזיכרון יתרחב מדי שנה, וזיכרון יקירנו יחיה עמנו לנצח. הנוער שלנו בעפולה הוא נוער מצוין, מתנדב ותורם לקהילה, מסור ואחראי ומתחנך על ערכי הנופלים. אתם, בני הנוער, מנהיגי העתיד, תדעו לזכך את המראות שראיתם ועוד תראו על אדמת פולין, את סיפורי גבורת הנופלים ששמעתם וראיתם במיזם, ואת אשר למדתם במערכת החינוך שלנו, ותהפכו לבוגרים איכותיים המשמשים דוגמה ומופת לצעירים. אנו גאים בכם ובוטחים בכם שתדעו לשמור על הבית. מי ייתן ולא נצטרך לחקוק שמות נוספים על כותל הזיכרון. מי ייתן ותתגשם נבואת השלום של הנביא ישעיהו: לא יישא גוי על גוי חרב ולא ילמד עוד מלחמה. יהי זכרם של הנופלים ברוך, ותהי נשמתם צרורה בצרור חיי העם היהודי ומדינת ישראל לדור דור.